חצי בחירות, הפקטקט שלך בקלפי ישפיע, מה יקרה פה? אנשים אומרים לי פוליטיקה, אתה קורא לזה פוליטיקה, תגיד, אתה טמבל, אתה לך תורה, רוצים לקבוע אותנו. אם לא מישהו ילמלחם בשבת, איפה אנחנו נהיה? רבותיי, אם זה יתפוס תאוצה וזה יתפוס תאוצה, וכל אלה, כל הסמל שלהם זה נגד התורה, מה נראה לכם שיהיה פה? מה נראה לכם? כל אחד צריך לדעת, אני לא מדבר על אלה שיושבים פה. היינו כבר בסרט הזה לפני 4 חודשים, זה פה במדינה נראה לי עוד מעט יעשו בחירות כל חודש. זה נהיה... בחירות, בחירות. היינו בסרט הזה לפני 4 חודשים. זה שאנחנו מצביעים לכל התורה, למרן הרב עובדיה, זה לא שאלה בכלל. להחזיק את התורה, לחזק את התורה, ושיהיה מישהו שיעמוד בפרץ. אבל, זה פשיטה, אבל החברים שלך. רבותיי, תדעו לכם, סקר, 45% מכלל הבוחרים לא רוצים להצביע בכלל. בפרט שזה בחירות שניות. יש לך כוח להשפיע על אנשים ככה. רבותיי, אנחנו יכולים לעלות את ש"ס מ-8, בעזרת השם יתברך, פעם שעברה אמרו שהם לא עוברים את אחוז החסימה, ויביאו 8. הפעם אומרים שמביאים 8, יביאו 16. ככה צריך להיות, לא, זה היחס. תמיד ש"ס, טועים בהם לפחות בחצי. רבותיי, אני אומר, אנחנו צריכים להגיע ל-16. זה העבודה שלנו. אני רוצה לראות את ליברמן הולך לרוסיה. עוזב את הממשלה, נוסע לרוסיה לאכול קרח. ככה אני רוצה לראות אותו. אתה שונא תורה, אדון ליברמן. אין לך כלום במצע שלך, רק דבר אחד, נגד השם, על השם ועל משיחו. ואני רוצה להגיד לך ולכל החברים שלך, כל מי שנלחם בשם, תסתכל בהיסטוריה בבקשה. תבדוק בהיסטוריה הקרובה והרחוקה ותספר לי מה היו התוצאות של כל שונאי השם. אתה בדרך לאותו כיוון.